מסיבת אגוזים, כתבה ריקי זקן. אל גינת אגוז ירדתי עם רחל, חברתי. רצנו, התרוצצנו בין עצי תפוז לאשכולי. דרכנו על עלים יבשים, דילגנו על סלעים. בונה, אמרה לי רחל, בוא ביחד נטייל. מצאנו שטיח של פקנים, נאסוף לכל החברים. עוגת אגוז נכין, אורחים נזמין. נעשה מסיבת אגוזים, נפצח ונקנח, יהיה מקסים. אל גינת אגוז ירדתי עם רחל, חברתי. אספנו פקנים גדולים וקטנים. חלקם פיצחנו בעזרת אבנים, את חלקם פיצחו האורבנים. חלק זללנו כי היינו רעבים. אספנו פקנים לכל החברים. מחר נעשה מסיבת אגוזים. אל גינת אגוז ירדתי עם רחל, חברתי. ירד הערב על עצי האגוזים. שבנו הביתה מרוצים, למחר מחכים.